אמר הלכה לעילוי נשמת הרב חיים קניאבסקי, זכר צדיק וקדוש לברכה, והרב חכם שלום הכהן בן תופח המלכה, והרב אורי זוהר, והמקובל רבי מרדכי שרבי בן מרים. רוח השם תנחם בגן עדן, תן נשמתם צורה בצרור החיים, זכותם תעמוד לנו ולכל ישראל. הלכה בהלכות תופר, הלכות תופר בשבת. למעשה, מה שדיברנו בשיעור הקודם, שמלאכת תופר זה חיבור בין שני דברים, שני דברים שהיו מופרדים, אתה עכשיו מחבר ביניהם. אז יש שכתבו שלפי זה, אם אדם רוצה לקחת לילדים הקטנים, התינוקים, שמשתמשים בטיטולים, רוצים לפתוח את הדבק שיש בטיטול ולהדביק את זה. לסדר את זה בשעה שמחתלים את הילד, רוצים להחליף את הטיטול. אז ברגע שאתה מדביק, אתה עובר על איסור תופר. עד עכשיו כל חלק היה בפני עצמו, אמנם זה באותו חתיכה, אבל זה עומד בצד הזה, זה בצד הזה. אתה רוצה להדק ביניהם לחבר, יש בזה מלאכת תופר. אז למעשה אין בזה איסור תופר. למה? כיוון שכל איסור תופר נאמר רק כשהמטרה של חבישת התפירה להשאיר את זה ככה. אדם תופר רוצה שהדבר הזה יתקיים, אדם תופר בגד, חולצה, חליפה או כל דבר, המטרה שלו שככה זה יהיה לקיום. פה המטרה זה לא בשביל שישאר לקיום. המטרה שלך שאתה משתמש, אחר כך אתה זורק את זה, אתה לא מתכוון להשאיר את זה כל הזמן. אז לכן אין בזה בעיה, אין בזה בעיה של מלאכת תופר. אבל יש כאלה שהקפידו לפתוח את עצם פתיחת המדבקה, שאתה פותח ואחר כך סוגר אותה, יש כאלה שהקפידו לפתוח את זה לפני שבת. היום, בטיטולים החדשים, כבר זה לא מדבקה, זה לא דבק, זה עשו איזה סקוטש כזה. זה הרבה יותר, ככה אנחנו פה מקילים לנו, זה הגיע מכוח זה שהרבנים פנו אליהם. ביקשו מהם שלא יעשו את זה דבק, כי כל שעושים דבק, אז בעיקרון אתה צריך לפתוח את זה לפני שבת, לחשוש לפי אותם השיטות. למשל, אם יש ספר, לפעמים ספר חדש, שמגיע מהדפוס, הרבה פעמים הדפים עדיין דבוקים אחד בשני. אתה רוצה בשבת לפתוח את הספר, שאתה אסור לך לעשות את זה. אז כתוב שאם זה ככה היה בדפוס, אז ההדבקה שזה נוצר, זה לא אף אחד מהדפוס, לא תכנן שישאר ככה באופן קבוע הדבק, הדיבוק ביניהם. פשוט מאוד, ככה זה השטנץ שנותנים על זה, הלחץ שנותנים על זה במכונות, אז נוצר איזשהו דיבוק ביניהם. אבל אין מטרה שזה יהיה דבוק, אז לכן מותר לך להפריד ביניהם. שוב, אני לא מדבר באופן שהדפים לפעמים הם מחוברים ממש. לפעמים יש מצב שהדפים לא בדבק הם מחוברים. פשוט מאוד, במהלך ההדפסה, הדפים לא הופרדו. הדף, בדיוק, הדף, צריך לגזור את זה. אבל צריך מספריים, שזה אסור, זה ודאי שאסור בשבת. כי המלאכה הזו, יש בזה מעיה של מכה פטיש, גמר מלאכה. אבל אני מדבר באופן שסך כל לפעמים נשאר דבוק אחד בשני, אז מותר לעשות את זה, להפריד בהם בשבת. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.